שיחות לימינה, סע ישר בכביש, תיזהר, יש עצור בכניסה. יש אנשים שמחים בזיכון, כל אחד מכיר אותי בזיכון יעקב שלי. חלום למציאות, עבדו קשה ללא לאות, הם היו המייסדים והיום כולם יודעים, מהראשון עד האחרון יש לנו אחלה זיכרון. מורגנשטיין, איינזנשטיין, שוורץ ורנגה ובונשטיין, אפשטיין, גולשטיין, בויזנר, וקסלר, ריבניקט וסוקולר, שכטר, לייטנר, וילדר, טוקר, קאופמן, וייצמן, קופרמן, תשביעי מברסטי, שבילי, סמסונו וצוקרמן, גם מזרחי, אשכנזי, זיכרוני זה כמו שירה, ברקת, קליין, דהן, לדני, לביטה, מרמן, שפירה, יעקובי, ישראלי, בן ארי וגם צעיר, סגל, קובק, דום וגימבר, כל השמות זה כל כך לי, אלפרי, ניידרמן, ברקוביץ' והרשקוביץ', כהן, לוי, לוי, כהן, לרנר, בוקנר, לייבוביץ', תפתחו את הלבבות, תחייכו אל האומה, זיכרון יעקב שלי זה לא ראשי, זו הנשמה. זיכרון יעקב,